כבא על הספינה, זו הפקודה הראשונה שלי. במקום הפחם שנגמר, אנחנו נשרוף כל דבר שאפשר. תחילה את המטען כמובן, אחר כך את הסיפונים, השולחנות, הכיסאות, החלונות, הכל. כולל את סירות ההצלה. סירות ההצלה? שמעת אותו, לשרוף את סירות ההצלה. קדימה! לתחרות מול השמש גם את כיסאות הנוח צריך לשרוף הכל את האש ללבלו נתייאש שנספיק בזמן עזוב לי את הרגל, אני לא אבטר על הרגל המנוע צריך לבאור במלוא הכיתור אדוני היקר, תאמין לי שאנחנו עושים כל מה שאפשר רק תזכור שאסור לנו עכשיו לעצור אדוני הסבר גם לנו לשמה החיפזון ומדוע כל איכון מבחינתנו אז אולי תגלה לכולם? אנחנו יוצאים להקיף את העולם ב-80 יום הדיוק הוא כל הסוד או תראו שאנחנו נצליח ב-80 יום העולם הוא קטן מאוד זה מה שצריך להוכיח ב-80 יום ב-5 היבשות ב-4 הרוחות יחד סביב העולם רק ב-80 יום אנחנו יוצאים להקיף את העולם נסיכה הודית בר מזל שכמותו אני מתאר לעצמי שהיא בחורה יפהפייה תמיד הבחנתי בניצוץ בעיניים של פוג כנראה שהוא יותר פיקח מכפי שחשבנו מברק! מברק מיפן! פוג החמיץ את האונייה שיצא לסן פרנסיסקו החמיץ את האונייה כן! הוא לא יצליח הוא לא יצליח, אנחנו ננצח! אין לו סיכוי! אין לו סיכוי! אנחנו יוצאים להגיד לעולם! 52 יום עברו, עברנו בדיוק חצי מהעולם, אבל נשארו לנו רק עוד 28 ימים להגיע ללונדון. מה השעה עכשיו? 12 בצהריים! 12? מוזר! השעון שלי מראה את השעה בלונדון, וגם שם 12. אז מה בלבלו לי את המוח להזיז את השעון שנוסעים מזרחה? הנה, אין שום הבדל! אנחנו יוצאים להגיד לעולם! שם המעצר! סב המעצר הגיע! עכשיו אני יכול לעצור אותו! אני נוסע אחריו לסן פרנסיסקו! אני אצטרף אליו למסע! וברגע שידוש שוב על אדמת אנגליה! אני אתפוס אותו! אנחנו יוצאים להקיף את העולם! ב-80 יום הדיוק הוא הסוד מלא מה שהצליח אלוהים אדירים! מה